הצבעים בעצם מטפלים בעצמם. אנחנו מנסים לדמות את המרחב הזה למרחב הכי טבעי שאפשר. המחשבה שלנו היא בעתיד כן להוציא צבעים לטבע, ולכן אנחנו לא רוצים לייצר צבעים מוכתמים, צבעים כאלה שמטופלים על ידי בני אדם. אז מה שאתם רואים פה זה מה שהצבעים אוכלים, זה איפה שהם חיים, הם מסגלים לעצמם התנהגויות ממש כמו בטבע, יש גם פה...